מן וודר, הוא דמות בולטת בגרמניה, סופר, עיתונאי, ידוען טלוויזיוני, פולמוסן, יהודי שנולד אחרי המלחמה בפולין, ובעודו ילד היגרו הוריו לגרמניה. הוא היה דמות בולטת בשמאל הגרמני, עד שנקעה נפשו מן האנטישמיות שעלתה שם כפורחת, מתחת למסכה התמימה של התנגדות למעשיהם הרעים של הישראלים נגד הפלסטינים. ברודר שעה זמן מה בישראל, ואחר כך חזר לגרמניה. ביולי 2014, תקופת צוק איתן, פרסם ברודר מאמר תחת הכותרת אדון הזבובים, שליקט בו התבטאויות נתעבות על ישראל והיהודים ברשתות החברתיות. כמובן, לא הכל מרשים לעצמם להשתלח שם ללא רסן. ובכל זאת, לפעמים המרטיפים האלה חושפים קווי אופי ומשקפים תמונה אמיתית יותר מאשר האדיבות המלאכותית שהאירופאים יודעים להציג כלפי חוץ. אצלי עוררו הדברים זיכרונות של תלמיד יהודי יחיד בבתי ספר גרמנים שהיו בתי חינוך נאצי. שנאה נבזית ליהודים כמו שחוויתי שם אינה דומה למה שכאן בארץ ממותג כאנטישמיות, כגון ציור צלבי קרס, קריאות בנוסח יהודי מלוכלך וכאלה. איך נראה הדבר האמיתי? ספק אם הייתי מוצא את המילים לתאר זאת ללא עזרת הלקט של ברודר. נטעים את המאזינים על קצה הלשון מן הרעל הזה, ואחר כך נוכל לדבר. טיפת רעל ראשונה, ציטוט: השואה הייתה מאוד רעה, ודבר כזה אסור שיצא מתוכנו הגרמנים לעולם. אבל נניח לרגע, רק להרהר בשקט בצורה היפותטית, כמה יותר שלב היה המזרח התיכון אילו השואה הייתה מצליחה. סוף ציטוט. ועוד טיפה, ציטוט: התנהגות ישראל מזכירה את גטו ורשה. ישראל נוקטת נגד הכבושים באותן השיטות כמו האס-אס. סוף ציטוט. דוגמית שלישית. ציטוט: זה מביא אותי לידי בחילה. הם חושבים שיש להם עכשיו כרטיס חינם להתנהגות מושחתת בעולם. לא למדו כלום מן העבר. סוף ציטוט. עוד ציטוט: אין לדבר על אנושיות כשיש לך עסק עם העם המכוער הזה. הם דורכים על גביות בפלסטינה כמו בבורסה של ניו יורק. ועוד: מי אומר ששלושת הצעירים באמת נחטפו ונרצחו על ידי פלסטינים? אני יכול לתאר לעצמי שידו של המוסד הייתה במשחק. כך אפשר יופי להצדיק את המלחמות נגד העם הפלסטיני. סוף ציטוט. ציטוט: עכשיו יש לישראלים עילה לנסות את הנשק החדש שלהם על ילדים קטנים. תוך 20 דקות מתו 590 ילדים בידי חיילים ישראלים, והחזירים האלה מייללים להם על שלושה ילדים שנהרגו. אני שונא את הישראלים, הם האנשים השנואים ביותר בעולם. וגם זה ציטוט: אני שואל את עצמי למה שוב ושוב גרשו אותם בזמנים שונים ממקומות שונים.
הרי בני אדם לא נדברו ביניהם בזדון דרך מאות בשנים. כן, כן, שאלות על גבי שאלות. ועוד התואבה הזאת, ציטוט, כשמישהו כותב את האמת על ישראל, מיד אומרים שוב אנטישמי. הקורבנות במרכאות של מלחמת העולם השנייה הם הרוצחים של היום. סוף ציטוט. וכן הלאה עוד ועוד. מי צריך את גבלס? יורשיו אינם נופלים ממנו. זה הארץ וזו השנאה שבלעדיהם השואה לא הייתה אפשרית. אלה מאיתנו שירדו לברלין, ספק אם המילקי היה ערב להם, לו ידעו שזה מה שחושבים עליהם לא מעט מן הגרמנים החדשים. ומכאן לענייננו, משהו חסר בחינוך שלנו כאן, שבגללו איננו נותנים תשובה לתופעה האוניברסלית של צמאון מטורף לדם יהודי, שאנחנו קוראים לה בשם המופשט והסטרילי אנטישמיות. נכון, הנפש מתקוממת מלהתעסק בחלאה הפתולוגית הזאת. אולם יש הכרח קיומי להפריך את האשליה, כאילו הנורמליות של מדינה ככל המדינות שמה קץ לשנאת היהודים, הישראלים לכל הפחות. משהו לקוי בחינוך שלנו, אם צעירינו אינם יודעים שבברלין מחכה להם, נוסף על המילקי הזול, עוד משהו. שאלה להמחשה, יש ריכוז גדול של צרפתים דוברי צרפתית עד היום בקוויבק, קנדה. ויש בדרום אמריקה ספרדים שהגיעו מספרד לעולם החדש. וכך יש עירים, איטלקים, מקסיקנים, קוריאנים ועוד ועוד בארצות הברית. האם זיקתם של כל אלה למולדת הישנה שלהם דומה לזיקת יהודי הגולה לארץ ישראל? כן ולא. לא, כל עוד יש ליהודי זיקה דתית כלשהי, מפני שארץ ישראל היא חלק בלתי נפרד מן הדת היהודית. ולא, בגלל שנאת היהודים, שאין דומה לה בשנאה לעם אחר כלשהו שבניו הגרו לארצות נחר. יהודים צריכים לחדול להיות יהודים. זה הכן. הם צריכים לחדול להיות יהודים. על ידי נישואי תערובת, למשל, כדי להיחלץ ממעגל האנטישמיות ומן הגורל היהודי. הרצל חזה, והשואה הוכיחה שחילון פלוס הזדהות לאומית, אפילו לאומנית, עד כלות עם המולדת הזרה, אינם מועילים כלום. עכשיו באו 67 שנות מדינה והוכיחו שגם היציאה מקרב הגויים לארץ אסיאתית שהייתה רחוקה ונידחת לא עזרה. העצמאות אומנם הקנתה לנו את הכוח הפיזי למנוע עוד שואה, אך על השנאה העיוורת וחסרת המעצורים לא השפיע. הלקט של ברודר ממחיש זאת. למדינת ישראל יש עוד זיקה לבני עמה בתפוצות שאין לארץ אחרת, וזה חזון קיבוץ הגלויות שהוא ב-DNA שלה. ביחד עם ההתגוננות נגד האנטישמיות, אלה שתי מטלות שאין דוגמתן לשום עם ומדינה בעולם. לאזרחיה, ובעיקר לנוער שלה, חייבת המדינה לספק חיסון מיוחד נגד היעדר מנגנוני אזהרה לאיתור הסכנה, סכנת האנטישמיות.
בגלל הסביבה הסטרילית והגונה והמוגנת בה הם חיים בארץ. ליהודי הגולה קראה התנועה הציונית לעלות כדי להציל את עצמם, רוחנית וגם פיזית. המדינה שהקימה התנועה הזאת הייתה כל כך עסוקה עם עצמה שהזניחה את הקמפיין הזה לחיסול הגולה, העילה המרכזית לתקומתה וגם לקיומה. להבות האנטישמיות שוות ומתמרות מפרברי פריז ועד לקמפוסים בארצות הברית. הן שוות ומזכירות לנו מה עיקר ומה תפל. להשתמע.